אני חושבת שדווקא בעת הזו נדרש שמראש הממשלה, אמרנו פעם איפוק זה כוח, כן, איפוק זה כוח, לא להוביל להסלמה והידרדרות. מה זה איפוק זה כוח? איפוק זה כוח, אבל הצד השני רואה את האיפוק הזה כחולשה, ואם תרצי, יריב לוין בטח יסביר לך עד כמה. אני מכירה את העמדה של יריב לוין, ואני רוצה להגיד למה איפוק זה כוח. הסלמה והידרדרות משרתים את אלה שרוצים להעלית את הרוחות. ראינו. פשוט היינו בסרט הזה, לצערי. ראינו שהמדיניות של אהוד אולמרט, שבעל הבית השתגע, ונכנס בהם בגשמי קיץ כשחטפו את גלעד שליט, ומבצע עופרת יצוקה, אז אתה מחסל כמה אנשי חמאס, ומגיעים גרועים יותר. ולא רק שאין וקום, אלא באים באמת אנשים שהם הופכים להיות מסוכנים יותר, ולכן צריך לפעול במסורה, ולהניש את הרוצחים במלוא חומרת הדין, לתפוס אותם כל מה שצריך. כן. אבל בוודאי לא להפעיל ענישה קולקטיבית שאין לה שום היגיון הוכחה כלא מרתיעה, כלא יעילה, ובוודאי לא צריך להפעיל אותו. אוקיי, חק לוין, אתה יודע, אתה בדיוק אמרת ההפך, אמרת להפקיע, לקחת אדמות, לבנות, לעשור, להרוס, לחרב. אני אגיד לך יותר מזה, תראי חברת הכנסת גלאון, באמת מתי תתעוררו כבר? תסתכלי מה קורה מסביבנו. אין כל הניסיונות האלה, לעשות את ההבחנות האלה, הבעיה הבסיסית היא שהאוכלוסייה הפלסטינית כולה תומכת ברוצחים האלה, מגבה אותם, תומכת בשחרורה מבתי הכלא, מקבלת אותם כגיבורים, כאשר אבו מאזן משלם להם משכורות, אין כל אחד ברשות הפלסטינית שמוחה על כך, כאשר קוראים על שמם רחובות וכיכרות, כולם עומדים מוחאים כפיים ומחלקים ממתקים וסוכריות, זאת המציאות, ואני אומר לך יותר מזה, היא לא נמצאת רק שם, אני כפי שמעתי כאן קודם, היא נמצאת בתוכנו, עם אותם חברי כנסת מהסיעות הערביות, שהסיעה שלך משתפת איתם פעולה ביום יום, בתהליכי העבודה בתוך הכנסת, שאיש מהם לא קם לגנות את החטיפה הזאת, שאמרו ההפך, שעומדים ומסבירים לנו כל היום, עד כמה יש הצדקה לדברים האלה, ואני אומר, הגיע הזמן שאנחנו נראה את הדברים כפי שהם, אנחנו לא יכולים לנסות לחיות באיזה עולם דמיוני שבו יש כמה רוצחים שאותם נתפוס ולהתעלם מכך שהבעיה שלנו עם החברה הפלסטינית כולה לרבות חלק הכנסת... משמעותי מאוד מהמוסלמים אזרחי ישראל שלטעמי צריכים להבין לך... שהחיים לא יכולים להימשך באופן שבו אתה מחזיק בתעודת הזהות ביד אחת ותומך ברוצחים האלה ביד השנייה. חבר הכנסת יריב לוין, זו עמדה שלך גם לולא החטיפה. ודאי. זו עמדה הבסיסית שלך שאין עם מי לדבר, אין עם מי לסמוך. אנחנו נידונים לחיות כאן על החרב. זו המציאות. ואין כאן פשרה ולא יכול להיות בפשרה. רק מה? אתה לא מייצג את רוב העם, ואפילו ראש הממשלה שלך לא חושב כמוך, ובגלל אנשים כמוך אתם דוחפים את ראש הממשלה לנקוט בפעולות שאנחנו יודעים איך הם מתחילים, ואנחנו רק יודעים גם לצערי איך הם מסתיימים, והם תמיד מסתיימים רע לטובת מדינת ישראל. והפעולות שאת דחפת להם כמו הסכמי אוסלו, איך הסתיימו? בהחלט, בהחלט. לא נתתם לזה. לא, אני לא נכנסתי בבריך. בקיני טרור בכל מקום, בטילים מעזה. באמת, כמה אפשר? חבר הכנסת יריב לוין, זה בוקר קשה. יש מציאות. תרשה לי שנייה, אני לא נכנסתי לדבריך, ואני לא מתכוונת להתנצח בבוקר הזה. זה רגע קשה והוא קשה לכולם, ואין לכם מונופול על הכאב. הדבר הזה צריך להיות ברור, ואין לכם מונופול להחליט כאן מה נכון ומה לא נכון. אם הייתם מעצימים את אבו מאזן, אם הייתם מאפשרים סיכוי לאופק מדיני, לא היינו מגיעים לרגעים כאלה. אם הוא לא היה משלם לטרוריסטים, היה אולי איזה היגיון בדבר. יש בית חרושת לטרור. יש מה שמייצר מוטיבציה לטרור, צריך לזכור את זה. הכיבוש, 47 לא, שנים. לא, התשלומים שאבו מאזן משלם, של הם שמייצרים מייצר את מוטיבציה לטרור. מוטיבציה הזאת. ולכן גם ברגעים הקשים האלה נדרשת נשימה ארוכה. קח נשימה, לפני שמשתלח בכולם, כל הערבים, כל חברי הכנסת. אנחנו לוקחים נשימה והם חונקים אותנו. 100%. והגיע הזמן 100%, שהם 100%. יהיו אלה שצריכים לקחת נשימה, ואנחנו נעשה את מה שאנחנו צריכים לעשות. אני מאוד מקווה שראש הממשלה נתניהו לא ילך שבי אחרי קיצוניים כמוך, ולא הבנטים וכל החברים מהבית היהודי שבקבינט, וינשום עמוק. ואם אני רואה את ההתנהלות שלו במהלך השנים האחרונות, הוא גילה סוג של איפוק מדיני, כי הוא מבין מה שהבין שרון, שאיפוק זה כוח. אל תלהיטו את הרוחות, אל תשרתו את המצב הזה לצרכים הפוליטיים שלכם, ותלהיטו את הרוחות, ותנסו לגרום כאן להסלמה והידרדרות. יש לנו עכשיו, אולי זו נקודה חשובה להגיד. אין מה להלהיט, הרוחות לצערי לוהטות, ולא אבל, רק בגלל אתם, החטיפה, אתם אלא לוהטות כל הזמן. השאלה מה לוין, אם אתה יודע, אתה אמנם שותף לניהול ועדת חוץ וביטחון, ואתה מבין מה הולך שם, ואתה מקבל מידע חשאי וסודי ומבפנים. השאלה אם, אתה יודע, בגלל שאתה לא בממשלה, אז יש לך את הפריבילגיה היום לדבר אפילו יותר בחריפות מראש הממשלה, שהוא צריך לראות את כל השיקולים, את כל המרחב,
והוא לא יכול לצאת כל פעם למבצע צבאי בגלל ש, אתה יודע, כואב. ראשית, אני חושב שאין לי שום פריבילגיה, להפך, יש לי אחריות, כמו לכל אחד, לנסות לראות תמונה מלאה. ב', אני חוזר ומדגיש, ואמרתי את זה בפתח דבריי, ארסנל הכלים שעליו דיברתי, אלה פעולות שהיינו צריכים לנקוט ללא שום קשר לחטיפה הזאת בכלל. הן בדיוק הדרך למנוע חטיפות מהסוג הזה. אני לא צריך שיקרו מקרים כאלה כדי להבין שצריכים היו לעשות דברים. מבחינתו היה צריך לספח את כל השטחים כל מזמן, הזמן. להמשיך לבנות, להרוס. והדבר השלישי בו החשוב ביותר, מבצע צבאי כשלעצמו לא מספיק, הוא איננו חזות הכל. אני חושב שהוא אפילו לא הכלי המרכזי בתוך ארסנל הכלים כפי שהצגתי קודם. אני חושב שאנחנו צריכים דבר אחד והוא החשוב ביותר, לראות את המציאות כמו שהיא, להבין שיש לנו בעיה עם החברה הפלסטינית כולה, שיש לנו בעיה טוב. קשה עם ערביי ישראל ועם הנהגתם, ובדברים האלה. טוב, יש איזושהי אמת באמירה הזאת, גברתי. באיזה אמירה בדיוק, חתילה? אני לא שמעתי את ה... ח"כים הערבים יוצאים באמת, אני לא מייצגת, אפילו אתמול בלילה, לא, את לא מייצגת, נכון. בכל הכבוד, אני לא מייצגת את חברי הכנסת הערבים, אני מציעה לא לעשות להם דה-לגיטימציה, אני טענתי שמעשה החטיפה זה פשע מלחמה, ומי שלא חושב כמוני ולא אומר את זה, אז יש לי בעיה עם העמדה שלו, ואנחנו נשתף פעולה עם חברי הכנסת הערבים, עם חלק מהעם, ואל בהזדמנות חגיגית זו, חברת הכנסת חנין זועבי, חלק מהעם, יש מדינה אחת נורמלית שהייתה מאפשרת את מה שהיא עושה, אבל גם להצביק אותה, צריכה להצטרף אלינו למאבק, לדאוג שהיא לא תשב בכנסת. אני מציעה שתרגיע. אני רוצה להגיד הערה חשובה שלא קשורה רק לכאן ועכשיו, אלא לראייה רחבה יותר. תראה, הפשע הנורא הזה הביא לכך שמדינות העולם מגנות, מצטרפות לממשלת ישראל בגינוי המהלך הזה. ככה זה יכול להשתנות כשיתחילו פעולות של ענישה קולקטיביות דרקוניות שאין להם קשר למעשים עצמם. ובמקום שנמצא את הקהילה הבינלאומית מגבה אותנו, אנחנו נמצא אותנו, מגנה אותנו, ואנחנו לא לבד בעולם. ואנחנו ראינו השבוע, שרק השבוע, ממשלות צרפת, ספרד, איטליה, פרסמו הודעה שיטילו סנקציות על מי שישתף פעולה עם ההתנחלויות. אנחנו לא לבד. את בעצמך מחרימה את ההתיישבות. אז מה את באה בטענות אליהם? אני מציע חברת הכנסת גלאון. לא, אני לא באה בטענות. אני אומרת שאנחנו לא לבד בעולם. במקום להפחיד אותנו, להצטרף אלינו ולהפגין נחישות. תאמיני לי, זה ישנה גם את העמדה של מדינות העולם. ומה שהוביל אותנו, הנחישות שלכם הוביל אותנו. זה הסכמי אוסלו וכל התהליך שהתחיל מאז. אתה יודע, לוין, שזה לא נכון. אתה הרי איש מפוקח מאוד, ואני תופס ממך גם אינטליגנטי מאוד, ועם עיניים פתוחות. האירופים לא ישנו את דעתם על ההתנחלויות. לחלוטין לא מסכים. זה קרב עבור. הם הופכים להיות פחות טולרנטיים. רבותיי, תראו, הפלסטינים, אתם יודעים, שואלים אותי הרבה פעמים למה ההסברה שלנו לא מספיק טובה, ולמה לא מבינים את מדינת ישראל. בעיה לא הסברה, בעיה מדיניות. רבותיי, כאשר היה לנו ראש ממשלה שאמר דין נצרים כדין תל אביב, ופרק את נצרים, אף אחד לא מבין מה אנחנו עושים בתל אביב. כשאנחנו נשדר דברים ברורים, ונהיה עקביים, ונהיה נחושים, אני חושב שאנחנו נראה גישה אחרת. הפלסטינים עם אותו שקר לאורך עשרות שנים, אבל דבקים בו, בסוף אפילו אנשים אצלנו, לצערי, כמו חברת הכנסת גלאון, התחילו להאמין אפילו שיש משהו בשקר הזה. בסדר, אני אגיד במה אני מאמינה. ואני מציע שנעמוד איתן על שלנו. אני מאמינה בזה. האמיני לי, חברת הכנסת גלאון, תנסי את זה. זה יעבוד הרבה יותר טוב ממה שאת חושבת. אתה האחרון שאני יכולה להאמין לו, כי אני חולקת על העמדה שלך, ומאיזה בחינה. אני רואה את המציאות נכוחה, אנחנו לא לבד יותר בעולם. העולם הפך להיות חסר סבלנות להמשך תחזוק הכיבוש וההתנחלויות. הוא היה חסר סבלנות לקיום מדינת ישראל כבר ב-48. ובכל זאת הקמנו את ה... למרות שהאמריקאים לחצו עלינו לא להקים את המדינה. אני בשבילך מאוד צריכת לאיזשהו היסטוריה. אבל כמה אפשר כל היום להיכנס עם הגישה הגלותית הזאת של מה יגידו עלינו ומה יאמרו עלינו. אנחנו צריכים לעשות מדינית. זה אפילו לא מכובד לחשוב שאנחנו חוזרים לדיון הזה, העולם לא רוצה אותנו, אנחנו לבד כאן, גם ב-48 לא נותנים, אנחנו לא שם. כמו שאמרתי, אנחנו במציאות המדינית המשתנה. במציאות המדינית הבינלאומית המשתנה, הופכת להיות פחות טולרנטית לכיבוש ולהתנחלויות. זה לא מצדיק בשום שלב חטיפה ופשע נורא כזה. זה כן מכריח אותנו להסתכל למציאות נכוחה, ולהבין שהמדיניות הזאת, של מה שלא הולך בכוח יותר, ילך ביותר כוח, לא עובדת יותר. בעל הבית השתגע, לא עובד יותר. מה עבד? הסכמי אוסלו? מה שיעשה לנו נזק גדול יותר, אם אנחנו נחשוב שאפשר למוטט את החמאס, כי זה ימוטט את הרשות הפלסטינית. מי שלא רוצה רשות פלסטינית, מי שלא מאמין בפתרון שתי המדינות, ימשיך איתך. איזה פתרון שתי המדינות? אנחנו צריכים לעשות הבחנה ברורה, ואני חוזרת ומדגישה, בין מי שרצח
לבין מי שמתון ורוצה בהסדר של שתי מדינות. אם לא תפנים את זה, אתם גוררים אותנו לעבדות. אני מניח שהוויכוח הפוליטי הזה רק מתחיל משום שהכאב והאבל עוד לפנינו, אבל אנחנו עוד נדבר הרבה על הדברים האלה. זהבה גלאון, יריב לוין, ואדוני, תודה רבה לכם.